אתם יודעים, רבי שמעון בר יוחאי, קודש קודשים, תנא אלוקי, שעוברים אליו מאות אלפים של אנשים יהודים במשך השנה, הולכים להילולה שלו, מדליקים לו נרות. רבי שמעון בר יוחאי, שגילה לנו את הספר של הזוהר הקדוש, שחיבר אותו, קודש קודשים, אבל יש מעשה מאוד מאוד יפה על ההורים שלו, ואיך רבי שמעון בר יוחאי נולד. הוריי ורבותיי, רבי שמעון בר יוחאי, היה לו אבא שקראו לו יוחאי. יוחאי היה קרוב למלכות, היה עשיר מאוד מאוד גדול, ואשתו, גם כן שרה, גם כן הייתה קרובה למלכות. ומסופר עליו שאחרי 10 שנים לא נפקדה אשתו שרה, ויוחאי התחיל כבר ללכת וחיפש, כבר, איך אומרים, עם השטחן, חיפש אישה אחרת. כתוב שאדם שאחרי 10 שנים לא מביא ילדים לעולם, אז אם זה מהאישה, אם זה לא משנה מאיפה, אז כנראה לפעמים מתקדמים קדימה בכמה מקרים. וכתוב שיוחאי הלך לשטחן ואמר לו, תראה, תתחיל לחפש אישה, מה שצריך, כמובן הכל בהסכמה של האישה וכדומה. ואז שרה, היה לה צער מאוד מאוד גדול שהקדוש ברוך הוא, איך אומרים, לא חנן אותה בבן זכר עדיין. והיא קיבלה על עצמה כל יום מהבוקר עד הערב תפילות, תחנונים, בחיות לשם יתברך, נתינת צדקה בשפע, הכל, נתנה את כל מה שיש לה. הגיע ראש השנה, ובראש השנה יוחאי הולך לישון, ובלילה הוא חולם חלום. מה אותו חלום? הוא חולם שהוא נשען על איזה עץ, אילן, והיה שדה, והיו הרבה אילנות יבשים, והיו גם כן ככה פורחים. פתאום הגיע איזה מישהו ככה, נראה ככה יפה תואר, יפה מראה, כולו ככה הדר, והוא מגיע, והוא מגיע לאילנות של היבשים, והיה על הכתף שלו, היה עליו הרבה הרבה קד של מים, קד מים מאוד מאוד גדול, והקד מים הזה הוא לוקח ממנו ומשקה את האילנות היבשים. אבל יש אחד שהוא דילג עליו, יש אחד שהוא לא דילג עליו, ואז באותו רגע פרח האילן היבש ונהיה ככה יותר טרי. ואז הוא הגיע לאילן שיוחאי נשען עליו, אבל הוא לא השקע אותו מהקד. הוא הוציא כמו צלוחית, צלוחית קטנה, לקח משם את המים האלה, שפך אותם לתוך איפה שיוחאי היה נשען על האילן הזה היבש, ופתאום תוך שניות הכל התמלא במים, הכל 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 מסביב במים, וישר האילן הזה ישר פרח, וישר באותו רגע מה קרה? ישר הוציא פירות, תפוחים וענבים, כל מיני פירות ככה עסיסיים, נהיה ריח של גן עדן. פתאום יוחאי מתעורר מן החלום, ואז ישר הוא הבין כנראה שמהשמיים סימנו לו בשורות טובות. הלך דיבר עם אשתו ביום ואמר לה, את תשאלי שרה, את לא מאמינה מה קרה, בשורות טובות. מה קרה? חלמתי חלום, וסיפר לה את כל החלום, שהיה מלאך והיה עצים יבשים והיו לא יבשים, והיבשים חלק הוא דילג, חלק הוא לא דילג, והוא בא לעץ שלי, והסביר לה את החלום ואומר לה, לא רק זה, אני גם יודע מה הפירוש של החלום. האילנות היבשים אלו נשים עקרות שלא זכו להיפקד. אותו מלאך זה המלאך שממונה על ההריונות, והוא בא ומשקה חלק כן וחלק לא, ואותם אילנות שמשקים אותם אלו אותם נשים עקרות שכרגע השנה הולכות לזכות לפרי בטן. רק לא הבנתי דבר אחד, לא הבנתי למה שהוא הגיע לעץ שלי שנשענתי עליו. הוא הביא לשמה לא עם הקד של המים כמו שהשקע את כולם, אלא הוציא צלוחית משמה, ועם הצלוחית הזאת הוא השקע אותה. אז אמרתי לעצמי, קודם כל מזל טוב, כי בזאת השם גם אנחנו נזכה להיפקד בבן זכר. רק לא הבנתי למה את כולם הוא השקע מהקד מים שהיה, ואלינו הוא לקח מהצלוחית הזאת. אמרו, מה נעשה? לאן נלך? באותה תקופה, מי היה הרב שלהם? הרב שלהם זה היה רבי עקיבא, רבי עקיבא הגדול. הלכו לרבי עקיבא, רבי עקיבא ברוח הקודש כבר ראה את הכל,
ויוחאי סיפר לרבי עקיבא את כל החלומות הפעם, מההתחלה ועד הסוף. ורבי עקיבא אמר לו, יפה מאוד יוחאי, פתרת את החלום, יפה מאוד. רק אותו דבר שלא הבנת, בוא אני אסביר לך אותו. הוא אומר שאת כל האילנות הוא ישקע, היבשים הוא ישקע, ככה הקדוש ברוך הוא שלח את המלאך הזה להיפקד, לא להיפקד, כן להיפקד. אבל אתם לא הייתם צריכים להיפקד בבן זכר השנה. אבל הדמעות שאשתך הורידה, דמעות שליש, שבכתה על השם יתברך יום יום, הצדקה שהיא עשתה יום יום, המסירות נפש שהיא עשתה יום יום, עשה רעש כזה בשמיים. כל דמעה שאשתך הורידה, הקדוש ברוך הוא לקח את הדמעה ושם אותה בצד. ובגלל שלא הייתם צריכים להיפקד בבן זכר, הקדוש ברוך הוא ריחם עליכם מעל הטבע. מה עשה? לקח את הדמעות של אשתך, עם הדמעות האלה הוא השקע את האילן, וזה מה שקרה. אומר להם רבי עקיבא, יוחאי, שרה, השנה אתם הולכים להיפקד בבן זכר שיעיר את עיניהם של ישראל. מי נולד להם? רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי נולד מאותה מה? מאותה ברכה של האימא, מאותם דמעות של האימא, מאותו מסירות נפש של האימא. מוריי ורבותיי, לפעמים בחיים דברים לא מסתדרים, לא כמו שאנחנו רוצים, אבל הקדוש ברוך הוא יש תוכניות אחרות. ברגע של הקדוש ברוך יש תוכניות אחרות, זה כבר לא חשבון נפש שלנו. אנחנו נעשה את מה שאנחנו צריכים לעשות, אבל כלל מאוד מאוד גדול. שאתה מוסר נפש על משהו, שאת מוסרת נפש על משהו, שאתה מוריד דמעות לקדוש ברוך הוא, שאת מורידה דמעות לקדוש ברוך הוא ואומרת לו, ריבונו של עולם, אני יודעת שלא מגיע לי, אבל אני אשתדל. אם זה אני אשים כיסוי ראש, ואם זה אני אשתדל בצניעות, ואם זה גבר אני אשתדל יותר ללמוד תורה ולתת יותר צדקה ולעשות כל דבר ודבר. כל דבר שעושים זה מסירות נפש. יש דבר שנקרא לפנים משורת הדין, שאנחנו עושים משהו, ויש דבר שנקרא מסירות נפש. מסירות נפש זה משהו שקשה לנו, אבל המשהו שקשה לנו, זה בסוף משם תגיע הישועה. בעזרת השם שנזכה להצלחה רבה, זכות רבי שמעון בר יוחאי, שכל מה שנעשה נשכיל ונצליח, אמן כן יהי רצון.